וגם להכתיב לכם פה ושם, שלא נשכח לכתוב ביד, שכולנו שמקלידים במחשב, שכחנו כבר איך כותבים ביד. אז אני אתחיל היום, אם יהיה לנו סבלנות, 3 פתגמים ואמירות, ואולי יהיה משהו רביעי. אז כמו שאמרנו לפני כמה דקות, מפנים אליי שאילתות על יידיש. אז חבר של חבר, דרכו, שאל אותו והוא שאל אותי, מה זה ביידיש לרנן בולוק? מישהו שמע דבר כזה? לא. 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 אז קודם כל תרשמו את זה, לראות את זה מול העיניים. לרנן, ללמוד או ללמד, עכשיו נראה עוד מעט, הכוונה היא כנראה ללמד. בולוק זה מלך מואב בתנ"ך, בלק. בלק, נכון. אבל כנראה שאם אומרים ביידיש בולוק, זה סימן שיש קמץ בעברית תחת הבית וקמץ תחת הלמד. אז שואלים אותי, מה זה לרנן בולוק? ואני מתרגם, כפי שאני מבין את הביטוי, ללמד בלק. האם יש לכם ניחוש על פי הפרשה של בלק, מלך מואב ובלעם? ללמד אותו לקח הכוונה? כל הכבוד. כן, כי הוא הרי ביקש לקלל ויצא מברך וכן הלאה וכן הלאה. נכון, זאת אומרת, בלעם ביקש. נכון. ובלק הוא זה שלא יודע אם הוא שכר אותו, או שזה שהביא אותו כדי שיקלל, והוא יצא מברך. עכשיו, לא אתם ולא אני, בדור שלנו, לא שמענו את הביטוי. אני פניתי כדי להיות, גם אני חשבתי כך, אבל לא רציתי על דעת עצמי לבאר את העניין, אז פניתי לרב יצחק גנוז. אולי הזכרתי כבר את רב יצחק גנוז פעם, לא? לא. רב יצחק גנוז הוא כיום צריך להיות בן 93. והוא היה במשך 30 שנה בערך העורך של כתב העת לפולקלור בשם ידע עם. כתב עת רציני ביותר לפולקלור יהודי, של כל העדות. הוא בעצמו יליד העיירה הליטאית לידה, בליטא. והוא כתב על פי ביבליוגרפיה שהבן שלו עשה, של מאמריו בענייני פולקלור, יותר מ-300 מאמרים. ואני מכיר אותו כבר שנים, אפילו פרסמתי בכתב העת שלו כמה מאמרים, ושאלתי אותו, רב יצחק גנוז, מה זה לרנן בולוק? התגובה הראשונה שלו, יש לו ארכיון מלא חומר בענייני פולקלור. הוא אמר, כן, אני בילדותי שמעתי את זה בלידה בעיר הולדתי. והוא נתן הגדרה כזאת. לרנן בולוק זה ללמד למישהו מוסר בדרך הקשה. הגדרה יפה מאוד. למה בדרך הקשה? ופה אני מגיע לדרך איך שאני הסברתי, ואמרתי, בספרדית יש ביטוי, אחד שמחזיק רובה ביד ויורה,
והכדור, במקום לצאת לו דרך הקנה, יוצא דרך כת הרובה. זאת אומרת, מקבל תוצאה הפוכה, ואפילו ניזוק בעצמו, מכיוון שאם הכדור יוצא דרך כת הרובה, נו. זהו. ויש להניח שבאוספים של פולקלור, או בכתב העת, היה כתב עת מאוד נחשב, שעסק במאמרים קצרים, המסבירים אידיומים וביטויים ביידיש. כתב העת נקרא יידישה שפרח. זה יצא בארצות הברית, והעורך היה יודל מארק, אותו עורך של הגרויסר ורטבוך, יידישה שפרח. יכול להיות, יש באחד הגיליונות האחרונים של יידישה שפרח, יש מפתח של כל המאמרים. כן, אילו הייתי מחפש, יכול להיות שהייתי מוצא איזשהו מאמר על העניין הזה. ומכיוון שאנחנו מדברים על פתגם שקשור למקרא, לתנ"ך, אז אני אביא לא פתגם, אלא אמירה שקשורה לתנ"ך, זה בעצם אמירה הומוריסטית, שהיא מנסה לאפיין את הדרך שחרדים מסבירים את תפיסת עולמם, ואיך שהם מסבירים את התנ"ך. כמובן בצורה הומוריסטית, ואפילו דרוגטיבית, שלילית. שואלים, כן, איך יודעים מהתורה, על פי הכתוב בתורה, שמשה רבינו הלך עם כיפה על הראש? מישהו שמע פעם את ההסבר הזה? לא. אף אחד? לא. טוב, אז אתם תרוויחו סליחה. הרי כתוב, וילך משה. והפירוש הוא, ואומרים אותו ביידיש, נו באמס, הידבי מוישה ותגיינו ניירבוקה? יהודי כמשה ילך בלי כיפה? הסבר חרדי, הומוריסטי. אתם לא צוחקים. צוחקים בשקט. ממש חם היום, קשה לצחוק בקול רם. קשה לצחוק בקול רם. אוקיי. יחיאל. כן. אתה יודע מה ההבדל בין משה רבינו לרבי מלובביץ'? מה ההבדל? משה רבינו מת ואנחנו לא יודעים היכן הוא קבור. נכון. הלובביץ' הרבי, אנחנו יודעים היכן הוא קבור. אבל הוא לא מת. אנחנו בטוחים שהוא מת. אבל מה? אנחנו לא בטוחים שהוא מת. ברור, כן, הרי הכריזו עליו שהוא משיח, כן. טוב. אוקיי. טוב, הדבר השלישי, אולי כבר אמרתי אותו, אני כבר לא זוכר, מרוב פתגמים שהכנסנו במשך השיעורים. תרשמו את זה. זהו פתגם ביידיש, ויש להניח שמיד תבינו אותו, ואם לא, אנחנו נרחיב את ההסבר. תרשמו. איך אומרים ביידיש ללעוס? קיין. אז תרשמו, קיין, זאת אומרת, קוף, יוד יוד פתח, עין נון סופית. ובכן, קיין is nicht heaven. Ist nicht was? קיין is nicht heaven. heaven. heaven.
והבל. הבל. קין והבל, בקיצור. עכשיו, הפתגם הזה מתבסס על הייתי אומר, על אחד העקרונות בפרספשן, בתפיסה שלנו, במקרה שאני עומד להגיד, בתפיסה שלנו בראייה. אתם יודעים, בפסיכולוגיה, מראים לכם תמונה שפעם ראשונה שאתם מסתכלים עליה, אתם רואים וזה אגרטל, אבל אם אתם מסתכלים עליה עוד קצת, אתם רואים שזה שני פרצופים שמסתכלים זה על זה. מכירים את זה? כן. כן. זאת אומרת, זה מין אשליה בפרספשן, מין אשליה בתפיסה. עכשיו, אנחנו כותבים קין is nicht הבל, אז מיד אנחנו מבינים שמדובר בהבל וקין, וקין והבל, וזה נכון שקין הרוצח הוא לא הבל הקורבן. אבל אם מסתכלים עוד יותר על מה שכתבתם, אתם רואים שקין זה קין, אבל זה גם קין. קין ללעוס. נו, אז איך מסבירים את המובן השני? אולי זה כשמערבבים מין שבאין, איך אומרים? שאינו במינו. שני דברים שאין ביניהם קשר. איזה דברים? לא, לא, יש בהם קשר גדול. אוקיי. הבל זה אולי גם הבל הבלים, כאילו... הבל זה דבר של מה בכך, דבר זניח. כן. ללעוס. אז ללעוס זה לא... כשיש לך מה לאכול, זה לא דבר... זה לא סתם, לא מובן מאליו. לא אמירה סוציאליסטית, אם אתם רוצים. חברתית. אוקיי. והדבר הרביעי, זה כבר אמירה הומוריסטית של חיים גראדה הסופר. חיים גראדה, יליד וילנה, הוא ברח לרוסיה כאשר פרצה מלחמת העולם השנייה. מווילנה הוא ברח לרוסיה. ברוסיה הוא היה איזה 4 שנים, 5 שנים, וחזר לווילנה אחרי המלחמה, שהה שם תקופה קצרה והיגר לארצות הברית עם אשתו, אינה הקר גראדה, אשתו השנייה, כי את אשתו הראשונה רצחו הנאצים. בניו יורק הוא היגר ב-1948. בניו יורק ובמשך כל חייו הוא היה סופר, זה כל מה שידע לעשות. הוא התפרנס גם מכתיבת ספרים ופרסומם והפצתם, אבל אולי אפילו בעיקר מהרצאות. פעם הוא אמר באחת ההרצאות שלו, שאין הר באירופה שהוא לא טס מעליו. כן? הוא בא להרצאות בארצות אירופה, ובכל ארצות הברית וקנדה, ובדרום אמריקה, ובאפריקה הדרומית, ששם יש הרבה ליטאים. והוא התפרנס הרבה מהרצאות בעל פה. והוא נחשב לנואם בחסד. וההרצאות שלו, חלק מהם מוקלט. ואני במשך 6 שנים פענחתי אותם. בגלל שהן היו מוקלטות, אז אני לא הייתי צריך לקרוא, אלא לשמוע, ולכתוב אני יודע עם מכשיר מיוחד שיש לי,
והנחתי איזה 14 הרצאות. באחת ההרצאות הוא אמר את מה שאני אומר, שאין הר שהוא לא טס מעליו. אבל לא זה אני רוצה להגיד. אני רוצה להגיד שני דברים. אם אני אצליח, הספר כבר כמעט מוכן. 14 הרצאות, הספר ייקרא גראדה בעל פה, והוספתי להרצאות שלו ביידיש, כולם ביידיש, הוספתי כ1,000 הערות. למה? כי הוא מרצה על לשון יידיש, על תרבות יידיש, על יהודי וילנה, על תולדות העיר וילנה, על תנועת המוסר, שהוא היה אחד מהתלמידים שלה, על יהדות בכלל, על היסטוריה יהודית. וכל פעם שהייתי מפענח נאום כזה, שבדרך כלל הוא יכול להיות שעה, שעה וחצי, ולא הבנתי משהו שהוא אומר, הרי הוא היה תלמודיסט, והוא, אתם לא תאמינו, הוא היה חובב אומנות עד כדי כך, שבספרייה שלו בבית, ספרי אומנות מכל הסוגים, ויש לו התכתבות שעוד לא פורסמה, עם מישהו מבוסטון שהיה סוחר אומנות יהודי, והם התכתבו ביידיש. סוחר האומנות שלח לו ספרים של אומנות, וגראדה לימד אותו משנה ותורה. והם כתבו זה לזה, לגראדה יש 333 מכתבים, ושם אתם רואים את האיש במערומיו החיוביים, את יחסו לכל דבר, כולל לאומנות. אז באחד ההרצאות שלו, וכאן אני מגיע לאמירה הרביעית בענייני הומור ופולקלור, הוא שואל את הקהל, הוא לפעמים מנהל שיחות עם הקהל ביידיש, הוא אומר, האם אתם יודעים למה צה"ל, חיילי מדינת ישראל, הצליחו כל כך במבצע סיני, והגיעו אפילו להר סיני וכבשו שם? מדוע זה קרה? כמובן שהקהל אין לו תשובה, ואז גראדה עונה להם. מכיוון שחיילי צה"ל מיהרו מאוד, כי רצו להחזיר את ספר התורה למקורו להר סיני. זוהי עקיצה מאוד חריפה. כאילו להתפטר ממנו. בדיוק. הוא לא אמר ככה, אבל זה מה שמשתמע. אז איך אומרים את זה ביידיש? נו, אני כרגע זה לא מולי ההקלטה, אבל הוא ודאי אמר דבר כזה, ישראל די כסולדטן, הום גוולט, בואו תרשמו, כי אמרנו שאני רוצה שלא תשכחו לכתוב ביד. תרשמו לפחות את התשובה הזאת. ישראל די כסולדטן. ישראל די כסולדטן. haben gewollt, רצו, haben gewollt, ישראלדיקה סולדטן, haben gewollt, was גיחר, כמה שיותר מהר, was, שתי מילים, was גיחר, ישראלדיקה סולדטן, haben gewollt, was גיחר, צוריק גב, מילה אחת. זה פרפיקס הצוריק כאן. צוריק גב.
ישראל דיקה סולדטן הובן גבולט ווס גיחר צוריק גבן די טוירה und ihr überlosen und ihr ואותה, את התורה, und ihr überlosen, מילה אחת, שוב פרפיקס überlosen, להשאיר אותם, ישראל die Soldaten haben gewollt zurückgeben die Teure und ihr überlosen Eufen Berg Sinai. עכשיו אני מבקש, אם יש שאלה לגבי הכתיב, אני אשמח לענות. או שאתם כבר מיומנים ויכולים לכתוב רומן ביידיש לבד. היה מילה אחת שלא הייתי בטוח שהבנתי. הובן גוולט ווס גיחר, אמרת עם גימל? גיחר? נכון. גיח זה מהר. ווס גיחר כמה שיותר מהר. גיח מהר, גיחר יותר מהר. אוקיי. כן? עכשיו, אם כבר שאלת על המילה גיח מהר, אני חייב להגיד לכם מה אינה הקר גרדה, האלמנה של חיים גרדה הסופר, אמרה לי שהיו אומרים בווילנה, זה כנראה בעלה לימד אותה ביידיש, מה היו אומרים בווילנה על אדם שעשה את העבודה מהר, אבל התקדם לאט. יש טיפוסים כאלה, כן? שמהר, אבל התוצאה היא איטית מאוד. ביידיש קראו לאדם כזה, מישהו יודע? כי שמעתי שמישהו רוצה להגיד משהו. לא. לאדם כזה קראו דר, זאת אומרת ארטיקל לאדם זכה, דר גיחר פמלך. המהיר האיטי, דר גיחר פמלך. פמלך זה לאט. דר גיחר פמלך. איזה מין מילה זאת פמלך? זו שאלה טובה. אני לא בדקתי מאיפה זה בא. אנה, מה את אומרת? יש בפולנית לאט פמלך? כן. מה? לאט פמלך. פובולי. פובוליה, נכון. פובוליה זה לאט. אומרים ביידיש גם פבוליה, אבל למה מפבוליה נעשה פמלך? אני לא יודע. את חושבת שזה קשור? כן. אנחנו... ברוסית פמלינקה, לא אפרים. אפרים? פתיחונקו. כן, יש ברוסית כזה דבר, פמלו. לא בדיוק פמלו, אבל נדמה מאוד. כן, נכון. אוקיי, אז יכול להיות שיש שם איזה שורש סלאבי. כן. אוקיי. עוד שאלות לגבי מה שהכתבתי, אם לא אנחנו עוברים לעניינים שלנו. אבל אני בכל זאת אשמח אם יש לכם ספק לגבי מילים. אתם שמתם לב שבכמה מן המילים שהכתבתי לכם מתפקדים פרפיקסים. ביידיש בלי פרפיקסים אנחנו לא נסתדר. איברלוזן להשאיר, לוזן זה להתיר, לעזוב. איברלוזן זה לקח משהו ממקום אחד, להעביר אותו ולהשאיר אותו במקום אחר. איברלוזן די טוירה, אויפן ברג סיני.
כן? אין יותר שאלות? לא, לא. אז בואו נמשיך אחרי 14 השורות של השיעור הבא, הקודם, ואנחנו רוצים להתקדם מהר יותר. אז יהודית, את רוצה לקרוא אולי? אפרים יכול להעלות את ה... אפרים אמר לי שלפני שהתחלנו... לא, הנה, הוא אמר שהוא יעלה, כן. שמה? בסדר, הוא עשה את זה. אוקיי. הוא אמר שהוא עסוק היום, יש לו איזה באג במחשב, אבל הוא יעלה. זהו. אז לכן, אולי יהודית... לא, זה תקרא. בסדר, אני אקרא. רק מאיפה? אני לא זוכרת. פורסה. רגע, למה לא שומעים אותך טוב? רגע, אני אקרב את המיקרופון. הנה, עכשיו יותר טוב. עכשיו. מאיפה אנחנו? מהנס? עכשיו אנחנו פרסה. אנחנו עמוד 4. גמרנו פרסה. איזה... דר פרסה, מיט דר פרסה. פורסה. מידר פורסה. מידר פורסה. פורסה. פורסה, סליחה, פורסה. אני יכולה לקרוא מתחילת הקטע, הנס, כדי להיכנס לזה. פורסה. אני אחזור על המשפט האחרון. מה את אומרת? אני אחזור על המשפט האחרון כדי להיכנס לזה. בבקשה. אבל לא תיכנסי לשום דבר, כי אצל מנדלה בדרך כלל, המשפט האחרון זה סיכום של הדברים הקודמים. לא, זה משפט ראשון בפסקה. בבקשה. הנס וסצו עזם מסחר מצפורים ומיינר ברויכטמן נישט דינגן המגזין מתדר פורסה. אוקיי, כולם זוכרים את הגמנו. גנוג דרצו, אבי אות הווגל, אבי אות הפרדל. אוקיי, את פה, תתרגמי. מספיק. גנוג דרצו. מספיק בשביל זה. מה זה דרצו? מה זה דרצו לשם כך. כן, אבל מבחינה לשונית, זוהי קונטרקציה. דרצו זה צודר, צודם. כן? מספיק לזה, כן? או עגלה או סוס. למה כתוב או? איפה כתוב או? אבי. אבי זה לא או. כי אם היינו מתרגמים או, הוא היה אומר שכדי לעסוק במסחר שלו, הוא צריך או עגלה או סוס. אבל המסחר שלו הוא עגלה עם סוס. אז מה זה אי אבי? אפשר, זהו זה. או. העיקר. כן, אבל אולי מי שיודע רוסית ופולנית, יש שם אבי? יש שיר על הבחורה שהבחור הכיר, שיש לה רגל מתברגת, ואת הראש שלה היא תולה על הקיר, והיא כזאת יפהפייה, ואז הוא אומר, אבי זיעות הרייכר פאטר. אבי זיעות הרייכר פאטר. כן. אבי, זאת אומרת, העיקר. אבל זה מזכיר לי, לא ידעתי את השיר הזה, אבל אם את כבר מזכירה, אז אני אשיר לכם טנגו ביידיש בכיוון הזה. סליחה על המוזיקה שלי. אולי כבר שמתי לכם. זוג, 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 מקן משיגה ורן, זוג אז du hast mich lieb, pararura, pararura. Du kennst doch Hoden Napoleon von der Schmatte, Abi, du hast da reichen Tate, pararura, pararura. כן, זה. שמנו לך את זה? לא, זה השיר. שרתי את זה, או אתם יודעים את זה? לא, זה השיר שאני זוכרת מהבית. אז זה לא קשור להתברג או לרגל... לא, כן, בסדר, בלבלתי במשהו אחר. אבי זה העיקר. אוקיי, אז אתם יודעים מה, אני בכל זאת, כבודו של מנדל ספרים במקומו מונח, אבל המילה אבי חשובה לי, מפני שבדרך כלל רק מישהו דובר יידיש מלידה משתמש באבי, אז אני אכתיב לכם, תסלחו לי על החופה, את השיר. אני חושבת שאבי זה קצת לפחות,
נכון, זה... לפחות, העיקר לפחות, כן. להסתפק בזה. משהו בין העיקר ולפחות. אוקיי, אז בואו תרשמו את השיר. את התווים אני לא יכול להגיד לכם איזה, אבל לפי, אם יש ביניכם מוזיקאי, אז הוא יעתיק את המוזיקה שלי, והוא ידע שאני קצת מזייף, אז הוא יתקן את זה. אוקיי. שורה ראשונה. עכשיו, אני שרתי את זה קודם בדיאלקט, לא אמרתי זוג, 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 שזה ליטאי, אמרתי זוג, ככה זה הטנגו, הוא כנראה, הליטאים לא אשמים על זה. מטאפויליצ'ר אקצנט. בדיוק. כן, כן. דרך אגב, אני קופץ מאסוציאציה לאסוציאציה. אתם יודעים למה לאשכנזים במדינת ישראל קוראים ווז? לא. אבל זה פייגנבוס. ווס. כן, אבל זה רק אומר שאנחנו הליטאים חפים מכל פשע ומכל שנאה, כי אם זה היה בגלל הליטאים, היו צריכים לקרוא לנו ווס. אבל זה שאומרים ווז, אז האשמים, כן, הם אלה שמדברים ביידיש דרומית. כי... רגע. כי אני מניח שכאשר המהגרים, כן, הדוברים יידיש דרומית, מגיעים לארץ, ולא מביאים את ה... היי, נחלט. מה קרה? אני לא יודע, אין... disappeared. אין סאונד. אני שומעת אתכם. אבל אנחנו לא שומעים אותו. לא, נעלמת לדקה, אבל בסדר, חזרת. אני נעלמתי? כן. כן. אז אני אומר, כאשר עולה חדש דובר יידיש דרומית, מגיע לארץ, הוא לא יודע עברית, אז אומרים לו משהו, אז הוא אומר, ווז, ואז התחילו לקרוא לו ווזות. אבל הליטאים, הם כבר למדו תורה וידעו עברית, אז הם לא היו שואלים בוס. אז זה האתיולוגיה של העניין. חוזרים לשיר. אבל קראתי באיזשהו סיפור השבוע, אני לא זוכרת, ונתקלתי שם בביטוי ווס, ור, ואני לא זוכרת את הפירוש שמצאתי לזה. בלי הקשר, אין תקומה להסבר. יצא לי אפילו חרוף. אוקיי. אז מתחילים עם השיר, אני רק אומר לכם, תכתבו זוג, אבל הכוונה זה זוג, אבל אני קורא שר את זה בדיאלקט של הווזוזים. זוג, זוג, 3 פעמים. זוג, שורה ראשונה. שורה שנייה, כן, משוגע, ורן. זוג, כן, משוגע, ורן. פסיק. שורה שלישית, זוג, אז, דו, הוסט, מיך, ליב. אני חוזר, שורה שלישית, זוג, אז, דו, הוסט, מיך, ליב. וכנראה שזה בתים של 3 שורות. משאירים שורת רווח, הבית הבא. דו קנסט, דוח, הובן, זה עדיין אותה שורה. דו קנסט, דוח, הובן, שורה שנייה. פנים, כן? פונים, פון, שמטה. סמרטוט. אני חוזר, פונים, פון, שמטה. שורה שלישית, אבי כותבים מילה אחת, א' פתח, ב' י'. אבי,
דו הוסט, אני חוזר, אבי דו הוסט, שורה רביעית, רייכן תתה. הבית הבא, שזה פזמון, משאירים שורה ריקה, עוד פעם, הבית הראשון, זוג, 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 וכן משוגבר, זוג אז דוס נכלי. אני מכירה וריאציה קלה. ואז פררורה, פררורה. אוקיי, מה את מכירה? אני מכירה וריאציה קלה. נשמע. זוג, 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 מכן שגבר, זוג אז דוהוסט מיכליב. כנסט du sein, אתה מבטא מתאפונם וישמעת אבי דוהוסט, הרייכן תתה זוג אז דוהוסט מיכליב. יפה מאוד. יפה מאוד. כמו שאתם רואים, יש לנו פה פולקלור מסונף, כן, שיש וריאציות מחורזות היטב, כן. מה זה שמטה? בפולין זה שמטה זה שמטה. שמטה זה שמטות. שמטות. שמטה, לא יודע באיזה שפה. מה שעושים ספונג'ה, אנה, מה שמנקים. איך אומרים סמרטוט בפולנית? שמטה. נו, זה אותו דבר. רק שבפולנית זה נגמר באה, וביידיש תמיד מוסיפים במקום אה, כן? אז זה השמטה. אבל זה אפונים און השמטה. פון, לא, אפונים פון של סמרטוט. פנים של סמרטוט, כן. פון השמטה, אפונים פון השמטה. שמטה זה תמיד לא מגוהץ, אלא מתאים וכולי. כן, כן. איש זר שיין. אוקיי. אבי, העיקר זה, הכל היה בגלל המילה אבי, כן? העיקר. אוקיי. חוזרים למויכרספורד. Ist das Pferdl alt? Abgebaret? Hinkt ein bisschen zu und kaum was es flontet mit den Fies. פלונטט, דגש בפה. קוים וסס פלונטט מדיפי. פלונטט מדיפיס. עד פה. עכשיו הוא אמר, כן, עגלה וסוס בשביל המסחר שלו, ועכשיו הוא מדבר על הסוס. הסוס יכול להיות הסוס זקן. איפה כתוב זקן? קודם, רגע, כן, תקראי 2-3 מילים ביידיש ואז תתרגמי. Ist das Pferdl alt? כן, אתם שמת לב שכתוב דוס פרדל, אף על פי שסוס זה זכר, אבל ברגע שיש דימינוטיב, לא פרד אלא פרדל, אז הוא מקבל את הנאוטרום, את הארטיקול דוס. כן, אז אם הסוס הוא זקן, כן? אופגברת, בלוי. איך? בלוי, מיושן. משומש. משומש, כן? Hinkt ein bisschen zu צולע. מהו הפועל קודם כל? zu hinken. zu hinken. צולע, כן. צולע קצת, zu hinken. hinken, רגע. hinken זה לצלוע. zu hinken, הוא צולע כתוספת להליכה שלו, כן. hinken זה עם עין? עוד פעם? תאיית hinken בבקשה. לא, תקראי. לאיית hinken, מים? לאיית בבקשה hinken. לאיית? כן, המילה hinken. זה שתי מילים. עיר, אתם, קנט. לא. צולע, יחיאל, צולע. hinken. היי, יוד, נון, קוף, עין, נון סופית. פלוס הצו.
צוהין, כן, זה הפועל כולו. צוהין, והינקן, כן. Hinkt ein bisschen zu und kaum, was ist flottert mit den Füßen. פלונטט. Plontet. פלונטרט, בסדר. קוין אין רש. בוסס פלונטרט מדיפיס. nein, מה זה Plontet. הקוים? רגע, מה זה הקוים הזה? לפעמים? לא, בקושי. בקושי. קוים זה בקושי. קוים ווס אס פלונטרט. אין רש אצל מנדלז. steht geschrieben Plontet. אוקיי, הכוונה זה פלונטרט, שהוא מסתבך. כן? פלונטט או פלונטרט, אותו דבר, מסתבך. בקושי שהוא מסתבך, מעמיד רגל איפה שהוא צריך לשים את הרגל השנייה, והוא מסתבך. קוין בקושי שהוא מסתבך או מערבב רגל ברגל בהליכה, מתדיפיס. מהי חטיתי? לא מהי חטיתי, אלא מחתייסה, אומרים ביידיש. נו. מחתייסה שיהיה כך. בארמית, מהי חטיתי, התרגום הוא בתוך לימוד תורה, מכאן תיקח. אבל ביידיש זה שיהיה כך. מילא, כן, כמו שאומרים. כן. איך קוראים את זה? מחתייסה. מחתייסה. כן, כתוב מהי חטיתי, מכאן תיקח בארמית. אבל אומרים מחתייסה ביידיש, שיהיה כך. נו מילא, כן? משהו כזה. מכאן אתם מבינים שגם בעברית וגם ביידיש יש מילים מארמית שהם חלק אינטגרלי של השפה, גם של עברית וגם של יידיש, מכיוון שהיא באה מתוך לומדי התורה שערבבו בשפה היומיומית שלהם גם את הלשון של לימוד התורה. ואפילו נשים של לומדי תורה אמרו מחתייסה בדיבור היומיומי, כן? שיהיה כך, מילא. כן. הלאה. איז אויך נישט קשה. אויך נשקושה. נשקושה. נשקשה לנשקושה. אז הוא אומר, טוב, הסוס יכול להיות זקן, הוא יכול ללכת כאילו הוא שיקור, שם רגל איפה שהוא לא צריך, אז הוא אומר, מחתייסה שיהיה כך, איז אויך נשקושה. אז זה גם לא נורא, לא קשה, לא נורא. כן, הוא מדבר על הסוס שלו. כן. יחיאל, זו דוגמה פלונטר של מילה שעברית לקחה מיידיש. ודאי. תראו, לדעתי, כן, כשאומרים זה פלונטר גדול, נגיד בממשלה, בממשלת האחדות, יש פלונטר גדול, בעברית נכנסו המון מילים מיידיש, ואני מאוד מצטער שחוקרים לא כותבים יותר על האלמנט ביידיש בתוך העברית, ועל האלמנט של העברית בתוך היידיש. אבל בשביל זה צריך לדעת טוב את שתי השפות. ולצערנו, מכיוון שהאוניברסיטאות לא מעודדות לימוד השפה על רמה פילולוגית נאותה, למשל, בחוג ללשון וספרות יידיש, שבו אני לימדתי, אני יודע מבפנים שפרופסור שמרוק, שהיה ראש החוג מאז 1969, ועד פרישתו בסביבות 1990 ומשהו, 92, הוא חיפש פרופסור לפילולוגיה לשונית ביידיש, והוא ידע שהחוג לא יהיה שלם אם לא יהיה מרצה שם שיעסוק בפילולוגיה ביידיש, והוא לא הצליח להם. אני לא אגיד שמות, הוא פעם הביא מישהו
שבמשך 4-5 שנים לא פרסם ולו מאמר אחד ופיטרו אותו. כי כנראה פילולוגים שיודעים באמת מה זה פילולוגיה, ויודעים גם יידיש וגם ארמית וגם עברית, חסרים. אחרת אני לא מסביר למה עם כל המאמצים, ופרופסור שמרוק הכיר את כולם בדורו, למה לא הצלחנו להביא מישהו. אז זה נכון שפרופסור סדן וגם פרופסור שמרוק מילאו קצת, כי הם ידעו יידיש ושפות סלאביות, אבל זה לא הספיק כדי לבנות קאדר של סטודנטים לעתיד, שחוקרים ומפרסמים וכו'. ממשיכים. Jürgen sich Foreign Patch bedarf man nicht. פורן מה? Patched. Poached. Poached bedarf man nicht. אוקיי, תרגום. לא יודעת. אוקיי. אז אומר מנדלה ככה, אמנם יש לי איזה קובילה, איזה סוסה שבקושי זזה, אבל יוגנזיך, למהר, כן? יוגן, להאיץ, למהר. יוגנזיך, למהר, במסחר הספרים הוא מתכוון, דרפמן נישט. רגע, מה הוא אמר? יוגנזיך, פורן פוטש. מה זה פורן פוטש, רבותיי? פורפוצ'טה? פוצ'טה זה דואר, אבל איך כשלא היה דואר ישראל, ולא היה דואר... כן, פורפוצ'טה, זה היה פורפוצ'טה. נכון. איך עשו ברוסיה, איך, או בפולין אני מניח, איך נעשו פוצ'טה? פורפוצ'טה, זה before the פוצ'טה, the פורפוצ'טה. נו. אבל אני לא יודע עברית. מה? אני לא יודע עברית מתרגלת, אבל אני יודע מה זה פורפוצ'טה. אנחנו מדברים עכשיו. תגידי באנגלית. פורפוצ'טה, it's before פוצ'טה. לנסוע. להסיע דואר, אנחנו לא צריכים. כאילו להעביר דואר, אנחנו לא צריכים. זה כמו פוסטה. פוצ'ט זה כמו פוסטה, לא? כן. כן. כמו דואר, כן. איך היו נוסעים כדי להעביר מכתבים? עם סוס. כן, עם סוס. כן, נכון, וסוס. האם אתם מכירים מה שנחשב במשחקים האולימפיים, כן? כשמעבירים את הטורץ' מאחד לשני, לוקחים 4 אנשים, 5 אנשים, זה רץ 2 קילומטר, מעביר לשני שמחכה לו וזה, כדי להביא את זה מהר. עכשיו, כשלא היה דואר, אז כנראה שהיו מספר תחנות בדרך, נגיד ששלחו מוורשה ללובלין, אז היו מספר תחנות, בכל תחנה חיכה סוס עם עגלה, זה שבא מוורשה הגיע לתחנה, מסר לשני שיש לו עגלה עם סוס שלא עייף, והוא רץ הלאה לעוד תחנה וכו' וכו'. זאת אומרת, כדי להעביר מהר. אז מנדלה אומר, יוגנזיך, למהר, או פורן פוצ'טה, להעביר ספרים ולנסוע כמו בשיטות כדי להביא מהר דואר. דרפמן, כך הוא אומר, לא צריך. במסחר הספרים אנחנו לא דואר ואנחנו לא צריכים למהר, ואף על פי שיש לנו סוסה שבקושי זזה, הכל בסדר. הלאה. עוד פקטמן און דוס וגל. אז עכשיו הוא מסביר איך מעמיסים את העגלה. עוד הנה פקטמן און, מעמיסים. מעמיסים את העגלה. שמים את כל הסחורה. דוס וגל, הווגל, העגלה, אז הנה ממלאים את העגלה עם כל הסחורה, הלאה. איברגדקט קלומרשט הביידלה. איברגדקט קלוימרשט הביידלה.
איברגדקן. מה זה דקן? לכסות, צמיחה. לכסות. מה זה איברדקן? over the decken. זאת אומרת, לכסות מעל לעגלה, כן. כן? לשים משהו כדי שהגשם לא ירטיב את הסחורה. אז מה זה? איברגדק דוס ביידלה. מה זה? הביידלה זאת עגלה שברגע שיש לה מין ברזנט או גג מבעד, אז זה כן. כבר לא וגלה, זה כבר ביידלה, זאת אומרת, זה משהו עם גג, כן? הבויט, המילה בויט, כן. זה עגלה באותם ימים, במאה ה-19 וגם קודם, עגלה שיש לה איזה כיסוי מפני הגשם, איברגדק דוס ביידלה, הלאה. Und man schleppt sich gesundheit. נכון, ונסחבים, משלם צריך גזונטרית, ואף על פי שהסוסה היא לא כל כך בריאה והיא זקנה, נסחבים בבריאות טובה. משלם צריך, איך אומרים ביידיש? אפרשלפטה קרנק. מה זה אפרשלפטה קרנק? זה נשמע לא טוב. מחלה ודאי שלא. שמתחבת. הקרנק זה מחלה. מחלה שלא נרפאים ממנה, ואתה ממשיך וממשיך להיות חולה, למשל קורונה, שמענו היום שגם מי שמבריא מקורונה לא חוזר להיות אותו אדם, החולשה בגוף ממשיכה, ועוד כמה בעיות נשימה, קורונה is a verschleppte קרנק. זוהי מחלה שנסחבת ונסחבת גם כשאתה מבריא. עכשיו, איך קוראים היום ביידיש ללפטופ? באינטרנט, הלפטופ, מחשב נייד. המחשב נייד. איך קוראים לו ביידיש? משהו עם שלפן. השלפטופ. השלפטופ. כן. השלפטופ. למה? כי אתה סוחב. והטופ, והטאפ, זה נראה כמו סקיר. אז זה שלפטופ. אני זוכר, כאשר ארגנתי, ואני גאה בזה, בשנת 2009, לפני 11 שנה, קונגרס בינלאומי באוניברסיטה העברית על 100 שנות יידיש, מ-1908 ועידת צ'רנוביץ ועד 2009, כן? אז וזה היה ביידיש, ובאו אנשים מכל העולם ודיברו ביידיש, אז נתנו ידיעות על הכנס הזה באינטרנט, וגם ידיעות ביידיש. ואז הם לימדו את האנשים, הם אומרים, כן, איך אומרים שלפטופ, איך אומרים לפטופ ביידיש? השלפטופ. לפטופ, נכון. אוקיי, הלאה. צלח, כן. הגלקל זול קלינגן, תרגום. רגע. שפעמון יצלצל, נכון. is איבריק. תדברי למיקרופון. is איבריק. איבריק. רגע, הגלקל זול קלינגן is איבריק. תרגום. זה ברור. לא. מיותר. זאת אומרת, שפעמון יצלצל זה מיותר. הוא לא צריך בעגלה שלו כסוחר ספרים. למה? עכשיו הוא יסביר, כן? Man ist יוצא mit הסקריפט פון די רדר. תרגום. מספיק לנו החריקות. לא, מה זה מנית יוצא? אנחנו יוצאים מזה, כאילו, מספיק לנו. לא, כן, אבל לא יוצאים מזה. לצאת לידי חובה. לידי חובה, כדי להודיע שאנחנו באים. מספיקה החריקה של הגלגלים. להודיע כמו פעמון הגלידה של עגלת הגלידה. אז איך הוא מודיע שהוא בא? מניזיוצה יודעים לידי חובה, מתסקריפט פונדי רדר. החריקה של הגלגלים. כן, זה מספיק כדי שישמעו אותנו באים. אז תארו לעצמכם איזה מין עגלה שהיא עושה רעש כזה, שהיא שווה לצלצול פעמוני. הלאה. איינשטיין אויף אכסניוס.
in besondere Nummern sich mit der Pompe bedarf man euch nicht. תרגום. ל- קודם מילולי, כן? לשהות. איינשטיין, כשאתה נכנס לבית מלון, du stehst ein. כן. אתה שוהה במלון. אז לשהות. באכסניות. נכון, אכסניות בדרכים, כן? כן. תגיד את המילה ביידיש קודם. בסונדרה נומרן. מה זה איינשטיין in אכסניאס מבסונדרה נומרן? לא בטוחה. תנסי. בסונדר זה בודד? לא, בסונדר זה נפרד. נפרד. אז מה קשור הנומרן? אוקיי, לשהות באכסניה עם מספרים נפרדים, זאת אומרת לקחת חדר לבד, כן. מספר, זאת אומרת להתאכסן כמו שעושים אנשים עם כסף. בחדר נפרד. שיכולים לשלם. אז איינשטיין in אכסניאס mit besonderen Nummern, עם מספרים נפרדים, כן? פרזיך mit der Pompe. רגע, mit besonderen Nummern פרזיך. זאת אומרת, עם מספרים בודדים, כל אחד לחדר שלו, לעצמו. mit der Pompe, אני לא יודעת מה זה פומפה. פומפה. מה זה פומפה? זה פומפה, זה for the water. לא. עם ברד. פומפה, לא. פומפה, כל הפאר. כן? עם כל הפאר. זאת אומרת, לשהות באכסניות, עם בסונדרה נומר ופרזיך, במספרים, בחדרים, מספרים נפרדים לעצמך. mit der Pompe, עם כל הפאר. רבותיי, אני חייב... מה? בדף מנוע. רגע, לא לרוץ. אני חייב לספר לכם מה דה גול אמר ביידיש למי שבא אחריו להיות נשיא מדינת צרפת. הם עמדו בשאנס-אליזה, כן? איך קראו למי שבא אחרי דה גול? רבותיי, קצת היסטוריה. איך? מיטרן בא אחרי דה גול? לא. אחרי דה גול. לא זוכרים? לא. גימולה אולי? לא. טוב, אני אגיד לכם, אבל כשאני אספר לכם מה דה גול אמר למי שבא אחריו, אחרי שלחץ לו את היד ואמר... פומפידו. רגע, אז הם עומדים בשאנס-אליזה. הם עומדים בשאנס-אליזה, ומעבירים את השלטון, זו בדיחה כמובן, אבל אז דה גול אומר למי שבא אחריו, ביז איצט, עד עכשיו, הוב איך גפומפט, אני פימפמתי, איצט פומפידו, עכשיו תפמפם עכשיו אתה. אבל זה פומפה, זה יש פומפן, כמו שאנה אמרה, פה זה עניין של הפומפה, שהיו מעלים מים מן הבאר על ידי ידית. משאבה, כן. אז הפומפה זה גם משאבה, ופומפן... אני רואה במילון, גם משאבה. זה לפמפם במובן של להכניס אוויר, להכניס כוח למשהו, כן, לנדנד, כן, וכולי. זה הפך כבר למונח ספרותי. כן. אני מסתכלת במילון ואני רואה באמת פירוש אחד זה משאבה, ופירוש אחר זה פומפז, שזה פומפוזי, מה שאנחנו מכירים. נכון. זה פומפה עם כל הפאר. אוקיי. mit der Pompe bedarf man euch nicht, לא צריך. Man euch gespannte Pferde steht... לא שמעתי חלל שם. רגע, דילגתי שורה. זהו.
פרפורט גלייך צום בית מדרש. צום בייס מדרש. בייס מדרש. תרגום. מן פרפורט, מה זה מן? אנחנו, כאילו... לא, רבים. לא, סליחה. אם היה כתוב אנחנו, זה היה מיר. כן. מה זה מן פרפורט? ידוע, איך נקרא? כללי, כן. כללי, כן. זה גוף כללי, או כן. מה שבעברית היינו אומרים. נושאים ישר. כן, עכשיו, פרפורט. הפר פה זה פרפיקס נורא מעניין. כן. פרפורט זה לנסוע רחוק ולהגיע. מן פרפורט, נוסעים עד שמגיעים. הייתי מתרגם, נוסעים עד שמגיעים, כן? לבית המדרש. לא, תגידי קודם ביידיש. מן פרפורט. גלייך צום בייס מדרש. זהו, המילה גלייך. מה זה גלייך? ישר. אז נוסעים ומגיעים ישר לבית המדרש. זאת אומרת, הוא לא נעצר באכסניות, כן? אם הוא לא נעצר באכסניות, רבותיי, ואם הוא נוסע בדרך, אז איפה הוא נח? הוא לא מגיע ממקום למקום ביום אחד. חידה. בעגלה. זאת אומרת, מתחת לעגלה. בחיק הטבע. כן. רבותיי, בפרק 5, בהמשך, אתם תראו שהעובדה שמנדלה מוכר הספרים, הדמות הזאת, יש לו סוס, אבל הוא לא אין לו כסף כדי להתאכסן באכסניות, והוא צריך לחנות בטבע, בחוץ. זה משפיע על יחסו אל הטבע, ומיד הוא מרגיש לו נוח, מפני שיהודי שומר מצוות לא מסתכל על הטבע. תזכרו את זה, כשנגיע למקום, תבינו כמה שהעובדה שמנדלה המסכן אין לו כסף, כן, להתאכסן באכסניות, איך שזה השפיע על יחסו לטבע. ואל תשכחו ששלום יעקב אברמוביץ', דיברנו על זה ואולי לא, הוא המשכיל, תרגם 2 כרכים של איך אומרים, חוקר טבע, גרמני, בשם לנס, והספר שמנדלה תרגם, זואולוג, כן, לנס, נקרא תולדות הטבע. זה 2 כרכים על חיות וציפורים, ונתן להם שמות בעברית, וחלק מהם אפילו עד היום, כמו שהזכרנו פעם, מקובלים בשפה העברית. כן. אוקיי, נמשיך. Das Fegele bleibt öfen Schulhof. תרגום. העגלה נשארת בחצר בית הכנסת. הלאה. Das Ausgespannte Pferdl steht sich. לא הבנתי. אחרי דוס, מה כתוב? Ausgespannte. אוקיי. Pferdl. תרגום. הסוס העייף. לא, אויסגשפנט. שהתירו אותו מהרתמה. אבל רק רגע, אויסשפנן, יש לנו פה פועל עיקרי ופרפיקס. אויס ושפנן זה הפועל. שפנן, אם אתה רותם את הסוס, אתה אומר אין שפנן. זאת אומרת, לרתום אותו פנימה אל העגלה. אם אתה מתיר את הסוס ונותן לו חופשי מהעגלה, אתה אומר אויס שפנן. אתה מתיר את הרצועות שקושרות אותו למוטות כדי למשוך את העגלה. העין זה פנימה, והאויס זה לשחרר החוצה מהעגלה.
Das ausgespannte Pferdl, הסוס, זה בדימינוטיב, כן? זה לא איזה סוס מרשים, שהתירו אותו מההגנה, ממשיכים, steht sich, עומד, כן? essen sitzt, רגע, steht sich, זה לא מספיק להגיד עומד. זה בסביל, כאילו. זה במה? עומד לו, עומד, עומד לו. עומד לו, כן? זאת אומרת, הפעולה של עמידה חוזרת על עצמו, אז הוא עומד לו, כמו שהיינו אומרים בעברית, כן? הוא עומד לו שם ואוכל, או עומד לו ומסתכל, הלאה. אסט סיצ'קה, אוכל, מה זה סיצ'קה? אני לא יודעת. לא, עכשיו תקראי כמה מילים במשפט. Das Pferd steht sich. Est Sitschke, ob es hat nur von Alantuch. אוקיי, רגע. לא הבנתי את המילה, אמרת פיצ'קה? לא, זה לא מה שכתוב. סיצ'קה, סמך סיצ'קה. תשין קופעין. אולי זה קש? זה קש גרוס, כן. מין דייסה שמכינים מקש. כן. סיצ'קה? כן. אויב אסהוטנו, אם רק יש. כן, אבל חסר לי פה החיבור. steht sich, ואחרי steht sich. נקרא מתחילת המשפט. Das ausgespannte Pferdl steht sich, פסיק. Est Sitschke. סיצ'קה. רגע. אסט סיצ'קה. אני בכוונה לא יודע לכם לזוז מהר. אסט סיצ'קה, תרגום. אוכל קש קצוץ. אוכל קש, כן. פסיק. אוי בהות נור, אם רק יש לו. נכון. אוי באס הות נור. פון אלנטוך. מה זה פון אלנטוך? כנראה אבוס או משהו, לא? לא, זה... אני גדלתי במשק חקלאי, אז אני יכולה לספר לכם. רגע, דיברו ביידיש במשק? דיברו ביידיש, כן. רגע, מי מדבר? בלה? בלה, כן. איפה, באיזה משק שאני שואל? באיזה מה? באיזה משק גדל? מושב רמת צבי, זה באזור חרוד. ושם דיברו יידיש. דיברו יידיש, מה שלא ידעו לדבר עברית. נכון, ולא ידעו את המונח בעברית, אז הם אמרו ביידיש, מפני שהם באו ממזרח אירופה. בדיוק ככה. אז לנטוך זה מין שק שקושרים לסוס, אל הרתמה, אני לא יודעת אם אתם רואים אותי, אל הרתמה של הפנים שלו, קושרים איזה מין שק, ושם שמים את האוכל, ומתוך זה הוא אוכל. יפה מאוד. הוא לא צריך להוריד את הראש בשביל לאכול, יש לו את האוכל בתוך השק הזה. כן, תוך זה מטפחת גם. תוך זה, לא, זה לא מטפחת, תוך זה בד מסוים. בד, כן. למשל, שיינתוך. מה זה שיינתוך? זה לא מטפחת יפה. אני קצת חקרתי את העניין, אם כי לא עד הסוף. שיינתוך, תוך, זה אריק צמר רך. אריק צמר רך. לנתוך, לא יודע איזה מין בד, זה ודאי לא צמר רך, וזה לא אריק, אלא זה בד יותר גס. אולי פשטן? לא יודע. אבל פרופסור דוב סדן, נדמה לי שיש לו מאמר שלם על לנתוך, שזה גם איזה שט, כן? אני לא זוכר איפה הוא פרסם את המאמר הזה, אבל יש שני כרכים של ביבליוגרפיה של מאמרי סדן, כן? שאני חושב שהמאמרים שלו מגיעים ליותר מ4,000, אז שם אולי אפשר למצוא על הלנתוך, ואני בטוח שאם הוא מדבר על השד, הוא גם מדבר מאיפה באה המילה עצמה. עכשיו,
י' פרץ, כן? כי בלה הזכירה לי עם הלנטוך והסוס שקשור לו שק ואוכל ישר ממנו, זה מצב אידיאלי. הוא לא צריך לטרוח, הוא לא צריך לחפש. אז תדעו לכם שי' פרץ, אחד הקלאסיקונים של ספרות יידיש, יש לו, הוא אולי מראשוני הסיינס פיקשן בספרות יידיש. והוא כתב פעם סיפור על מדינה אידיאלית, איפה שבני האדם לא צריכים לטרוח, למצוא את פרנסתם, אין להם שום צרות, אין להם אויבים, אוכל הם מוצאים כשקשור מתחת לאפם שקית שהם אוכלים מתוכה, מצב אידיאלי. ארץ ממש ללא צרות, ללא דאגות. ואז פרץ אומר, האנשים האלה שלא היו להם דאגות, וכל צורכיהם סופקו להם, התחילו להשתעמם. ואז מה קרה? התחילו לעשות מלחמות. כן? סיפור של סיינס פיקשן קלאסי. אוקיי, ממשיכים. Ausgespreit zwischen die aufgestellte in der Holoblies. הולובליס. עכשיו, הוא מתאר מנדלה איך הלנטוך נגיש לסוס. Ausgespreit פרוס zwischen die Holoblies. זה המוטות של העגלה שאליהם קושרים את הסוס. אז כנראה שהלנטוך... יצולים בעברית. היצולים, נכון. אז השק הזה, אם אני מבין מה שהוא אומר שם, הם פרוסים בין היצולים, כדי שיהיה פתח, שהסוס יוכל להכניס את ראשו ולאכול. הלאה. נקודה. עכשיו, אם הגענו לנקודה, השאלה היא, מי רוצה... רגע אחד, למי יש שאלות? עד כאן. מה זה אויפגשטלטה? אויפגשטלטה כשעומדים כלפי מעלה. כי אם זה היה אויפגשטלט, זה פרוסים בצורת תצוגה, אבל שטל זה להעמיד. אויפשטל להעמיד כשהדברים עומדים, כמו עצים. אז קושרים את השק בשביל הסוס, ואז יש לו נגישות לשק. טוב. האויף הוא חשוב פה, שהרי היצולים הם הוריזונטליים כשהם קשורים לעגלה. אבל כדי שהסוס יוכל לאכול, מעמידים אותם, מה שאומרים דיבום, כן, ברוסית. משטלצה יבק דיבום, מעמידים אותם כלפי מעלה, כמו כשהסוס מאירים את שתי רגליו הקדמיות, ואז הוא עומד גבוה, והשטלצה יחבק דיבום. דיבום זה רוסית או פולנית? אנה? גנצגל. מה את אומרת? גנצגל זה רוסית גם פולנית. אוקיי, גם וגם. אז כן, דיבום זה כאשר החיה, כן, מרימה, שיש לה 4 רגליים, מרימה את 2 רגליה הקדמיות, כן, ונעמדת כאילו היא בן אדם. אוקיי. בלה, אולי תמשיך. לפני שתלכי לנכדים. כן. איפה אנחנו? Eivos, Jingelech verganvenen sich und reißen ihm von dem extrunem stiller... סטרונס. כן, von dem extrunes Stillerheit. עד פה.
אייבוס. מה זה אייבוס, אלא אז- מה? אלא מה? זאת אומרת, יש כאן איזה קנייץ', איזה צורה לשון של לימוד גמרא. אייבוס. אלא כן. מה, כן. או יינגלך, יותר, אלא מה, הייתי אומר, אלא מהי אפילו, כן, הלאה. יינגלך פרגן ונן, ילדים גונבים, לא, פרגן וננזיך, או, מתגנבים. יינגלך פרגן וננזיך. ילדים, מה הם עושים? מתגנבים. מתגנבים, הוא רפלקסיבי, ולכן נתרגם ילדים מתגנבים. מתגנבים, אוקיי. ונרייסן עם פונם אק, ונרייסן עם, והם קוראים אותו? לא, רייסן עם פונם אק, והם, they tore up, הם תולשים שערות תולשים מהזנב, רייסן עם מהזנב, תולשים מהזנב של הסוס, מהזנב, פונם אק, כן, מה הם מהקצה. תולשים? סטרונס שטילרהייט? כן, זאת מה אומרת זה ילדים, סטרונס? מה זה סטרונס? שערות מהסוס? כן, אבל התרגום המילולי של סטרונס, ראינו בשיר של סוצקבר, מיתר? מיתרים, והכוונה היא כן. כמובן לשערות. כן, היו אבל משערות סוס, היו עושים מיתרים לכלי נגינה. בדיוק, וגם לשמיצ'יק, לקשת של הכינור. כן, כן. אוקיי. מה זה? מה זה מה? המילה האחרונה שקראת זה שטילר-הייט. שטילר-הייט, בשקט בשקט. תואר הפועל. מה בשקט? מה הם עושים בשקט? מתגנבים. לא. טוב, אולי כן. גם מתגנבים וגם מושכים לו את השערות. את כל זה הם עושים בשקט. כן. הלאה. Is euch nicht kein Unglück? אוקיי, אז אולי שהילדים עושים את כל זה, איזוך נשכנו. גם כן לא אסון, לא נורא. כן. זה לא הסוסה הזקנה, ולא אסון שאין לו אכסניה, אלא שהוא חונה בחוץ, וגם זה לא אסון. כן. לא sich dachten, gor on a Weidel, mit der Mode. mit der מודה. אוקיי. לא sich dachten. מה זה הלא זיך הזה? כאילו, הוא עדיף. לאפשר אולי? לא. לא זיך? קודם כל המילה דחתי, To think. שיהיה נדמה לנו. הסדחתי. כן, הסדחתי. עכשיו, לא זיך זה כמו זול זיך. פועל עזר של זמן עתיד. זול זיך דחתי. שיהיה נדמה לנו, כן? זאת אומרת, כאשר הסוס יישאר בסוף בלי זנב, כי מושכים לו את כל השערות, זול זיך דחתי. מה? גור און הפיידל, שבכלל לא יהיה לו זנב. שיהיה סוס בלי זנב. מידר מודה. שזאת תהיה המודה של סוס בלי זנב? שזאת תהיה המודה כיום. אני לא יודע איזה אסתטיקה יש למנדלב, במאה ה-19, כן? אבל כנראה פה הוא מדבר על איזה עיקרון אסתטי, בלי זנב או בלי צמא או בלי משהו שבולט מן הגוף. הלאה. אייבוס, הצער בעלי חיים? אייבוס, שוב, לשון של לימוד גמרא. אלא מה? אלא מה? צער בעלי חיים? כאילו רחמנות על הבעל חיים שככה מענים אותו? נכון. אדרבה. מיין שלמזל
steht sich ganz ruhig. כן, אדרבה, איך תתרגמי פה? דווקא על אחת כמה וכמה, יותר מזה. ההפך, ההפך. ההפך? פה, אוקיי. את צודקת שאדרבה זה יותר מזה וכו'. כאן, אדרבה אפשר לתרגם גם ההפך. מה זאת אומרת ההפך? שאם תולשים לו וכו', אז הוא בטח יתעצבן וזה כואב לו. אדרבה, להפך. מיין. Mein Schlemazel steht sich ganz ruhig. תרגום. חסר המזל שלי עומד לו רגוע לגמרי. נכון. Es soll das im Unheben zu Arn. תרגום. שזה לא יתחיל אפילו להפריע לו. שזה כן יתחיל להפריע לו. Es soll das im Unheben zu Arn. שזה כן יתחיל להפריע לו, זאת אומרת, זה לא מפריע לו. זה לא מפריע לו. בשפה הוא אומר, בואו נראה שזה יתחיל להפריע לו, זה לא מפריע לו. הלא מפריע לו, אנחנו מסיקים מהלשון שזה יתחיל להפריע לו. כן. אם אני מכיר את עצמי. אוקיי, הלאה. ארני, להפריע. אסערתמיך, זה, כן, יותר מלהפריע, אסערתמיר זה חורה לי, כן? אסערתמיר זה חורה לי, כן? אוקיי. Erlost einmal dabei, herabhängen die unterste Lippe. תרגום. הוא לפעמים... כאשר מושכים לו הילדים חוטים מהזנב, מה עושה הסוס? הוא... השפה התחתונה שלו... Die unterste Lippe, השפה התחתונה. ביידיש... Erlost einmal dabei, herabhängen, כאילו שהשפה התחתונה תהיה תלויה. כן, ארלוסט הרופנגן. הוא נותן, הוא מרפא שהשפה התחתונה תהיה תלויה כלפי מטה, הרופ כלפי מטה. הרויסטקנדיק השפיצצינגל מוציא החוצה קצה לשון. כן. תוך כדי שהוא מוציא החוצה, שהוא דוחף החוצה קצה לשון. Und es dacht sich gar, lacht, וזה נדמה בכלל. מה זה הגור הזה? לגמרי בכלל. לגמרי בכלל, כן. כן. lacht mit die Zähne. גור ולהבדיל המנש. זה נדמה שהוא בכלל צוחק עם השיניים. כן. בכלל להבדיל כמו בן אדם. יפה. macht sich einmal, hat nicht, קורא לפעמים, macht sich einmal. עכשיו, יכול היה מנדל לכתוב הסגשת המול, קורא לפעמים כמו שתרגמת. מה ההבדל בין הסגשת המול, גשן, משהו שקורה, לבין מחציך? מחציך נשמע לי יותר עממי, יותר לעתים יותר קרובות אולי. גשת זה קצת אולי לעתים יותר רחוקות? אני גם תוהה מה ההבדל, כן? הסגשת זה עניין אולי יותר רשמי שיש לרשום אותו, כן? משהו שצריך להתחשב בו. מחציך המול, קורה משהו במקרה. כן. כי מחל זה לעשות. כן. פעם נעשה מקרה כזה, כן. מחציך המול, hat nicht was zu essen. כן. זאת אומרת... לפעמים שאין לו מה לאכול. אז מכיוון שכתוב מחציך המול, טוב, לא, האמת שפה ההבדל בין גשת למחציך, אני לא יכול להסביר. אוקיי, קורה פעם אחת שאין לו מה לאכול. אני באמצע שיעור, אני אדבר איתך אחר כך. אולי עוד כמה דקות. אני אדבר איתך. סליחה. כן. כן. איפה אנחנו? מחזיך המול.
steht er verdacht. Erotisch was zuerst. שורה שלישית מלמטה. steht er sich vertracht mit aufgestellte Euren, תרגום. הוא עומד vertracht, שטייטר זיך. ממשיך לעמוד, הוא עומד לו. עומד לו, מהורהר. vertracht, מהורהר, כן. מהורהר, mit aufgestellte Euren, כן. עם אוזניים נפולות. שמוטות, זה קופות. גופות למה? דווקא. למה זקוף? אופשטלן. אויף, האויף הזה כלפי מעלה תמיד. כן. עם אוזניים זקופות. אז איך היינו אומרים הפוך? סליחה, הרוב גשטלטה. הרוב, כן. הרוב גנידרטה, כן. הרוב גלוסטה. הרוב זה תמיד כלפי מעלה. מה אתה? Kukendik in beidel of this forum episazoi. כן, קוקנדיק ביידל אוי דיספורי. הוא מסתכל רגע, קוקנדיק זה present continuous tense. זמן הווה שמתמשך. קוקנדיק תוך כדי שהוא מסתכל. בעגלה. כן. על הספרים. כן. אפסזוי, כאילו. יפה. אז man wollte gemerkt schweren, versteht drinnen sehr gut mit seinen פרדישן, שאפשר היה להישבע, תגידי ביידיש. אז man wollte gemerkt schweren, אז מן וולט. מה זה הוולט הזה? זה לעתיד. זה לעתיד, אבל רגע, פועל עזר של עתיד זה ול. מבט שוורן. פה כתוב מבולט שוורן. גם זה פועל עזר לעתיד, אבל הוא מכניס גוון בעתיד שאתם חייבים להבין מה ההבדל בין מבט שוורן, זאת אומרת, יישבעו, ייתנו שבועה, ומבולט שוורן. מה ההבדל? אני יודע שזה... סליחה? אפשר היה להישבע. כן, מי אמר? יהודית. אפשר היה להישבע. זאת אומרת, ההבדל הוא, אפשר להישבע מבית שוורן, אז זה בטוח שיתנו שבועה. אפשר היה להישבע, אבל לא יישבע. למה? מכיוון שמדובר בסוס, ולפי ההמשך כתוב, אפשר היה להישבע שהוא מבין, כן? בספרים, אבל מכיוון שהוא סוס, אז אי אפשר להישבע מכיוון שהוא לא מבין. הוולט זה פועל עזר על תנאי. פועל עזר על תנאי. למשל, איך וולט גפלויגן. אני הייתי בעתיד אף באוויר, אבל יכוב נשכן פליגל. אבל אין לי כנפיים, ולכן אני לא אהוב. כן? זאת אומרת, פועל עזר של עתיד על תנאי, ומכיוון שהסוס הוא לא בן אדם, אז אי אפשר להישבע. אוקיי. versteht drinnen sehr gut mit sein pferdischen Mojech. כן, שוב מבין. כן. versteht drinnen. מה זה drinnen? בתוכו. בתוכו. כן, כן, פנימה, כן. פנימה. מה זה קונטרקציה? drinnen זה קונטרקציה של der innen, in der, in dem, בתוך זה.
תשמעו, האם שמעתם פעם את הגשש החיוור עושה סקץ' ביידיש? לא. ובכן, אני שמעתי את הגשש החיוור. אתם מכירים את הסקץ' שלו על המכונית המגויסת? מה? כן, כן. איך זה הולך שם? בא אחד, כן. היה מנוע? בא אחד לצבא, כן, שיחזירו לו את המכונית, שגויסה לצורך המלחמה. ויושבים שני ליצים שם, והקטנצ'יק, כן, בא ומבקש, כן, אז הם אומרים לו, לך שם המכונית. אז הוא הולך ואומר, כן, אבל איפה המושבים במכונית, כן? אז הוא אומר, מה, במושבים, השתמשנו בהם, כן, לצרכים שלנו, לקומזית, כן? ואיפה הכלכליים? כן, אז הם מסבירים לו, וכל הזמן הם מרגיעים אותו, כלומר, קח את המכונית, המפתחות בפנים. וביידיש הם אומרים לו, nimm dem Auto, die Schlüssel seinen drinnen. המפתחות בפנים. מישהו תרגם להם ביידיש, כן, ביידיש לא כל כך, אבל זה הדרינן הזה, בפנוכו. אוקיי. Mit sein fertisches Seichel. אפשר לחשוב שהוא מבין מה שיש בתוך העגלה עם השכל הסוסי שלו. וזה מזכיר לי, אני מצטער על האסוציאציות שלי, הפרדישר שכל. שכל סוסי. דבר אחד. אני לא רוצה להעליב בני אדם, אז בלי שמות. כאשר אני למדתי בסמינר למורים בבואנוס איירס, היינו במדרשה העברית, לא בסמינר, כן, בסמינר למורים, היינו בכיתה האחרונה, היינו בני 17, כן? ועוד שנה, או עוד כמה חודשים, מסיימים את הסמינר למורים, ומקבלים תעודה של מורה בבית ספר יסודי יהודי. היה לנו מורה לתורה, כן? שקראו לו מרמור. והוא היה מדבר יידיש יותר דרומית, הוא לא היה ליטאי, אולי פולני. ובכיתה היינו כבר בני 17, הרבה הורמונים, לא תמיד ישבנו בשקט, כן? אבל הוא היה מורה טוב ולמדנו, אבל כשהוא היה כועס עלינו, אז הוא היה מזמין אותנו, הסמינר למורים היה בקומה השנייה של בניין הקהילה, והוא ישב גם במשרד החינוך של הקהילה, בקומה הרביעית. כן? שמה שביידיש קוראים der Vierter-Stock, מפיר, der Zweiter-Stock, הקומה השנייה, der Dritter-Stock, der Vierter-Stock. והוא ישב כמי שממונה על החינוך בפרטר-שטוק. אבל הוא דיבר יידיש פולני. אז הוא היה כועס עלינו, והיה אומר, ich will euch einladen zu kommen zu mir auf dem Pferdenstock. על הקומה הסוסית. כי ט' וד' אצלו היו מתחלפים, כפי שט' וד' מתחלפים הרבה. באנגלית אנחנו אומרים door, ביידיש אנחנו אומרים טיר. כן? חילופים האלה די שכיחים. כמה זמן נשאר לנו? כבר לא נשאר. גם סיימנו את פרק 4. נשארו עוד כמה מילים. אוקיי, כתוב שם א', ב', ג', ד'? למה אמרת פרק 4? כי עכשיו מתחיל, הבא זה 5.
פשוט העמוד. בבעל שם. עמודים אולי, כן. עמודים או פרקים? לא, זה עמודים. צודק, כן. כי אני זוכר שבחלק החמישי מתחיל לדבר מנדל למויכר ספורים על הטבע. בגלל שהוא נוסע, הוא לא מתאכסן באכסניה. כן. אוקיי. אז אנחנו נפגשים ביום רביעי ב-6. עם עוד פתגמים. אוקיי. תודה רבה לכם. להתראות, תודה רבה. תודה, אבל זה, פרופסור אפרים, מה